נועה קירל שלנו תעלה על בימת האירוויזיון בליברפול במטרה לעלות לגמר התחרות שתתקיים בסוף השבוע. יזהר כהן, הזוכה הראשון שלנו באירוויזיון, שלום. שלום שני, מה שלומך? אני בסדר גמור. אתה מחזיק אצבעות? איזה שאלה, איזה כיף קודם כל לדבר על אירוויזיונים. לגמרי. לדבר על נושאים שמחים. אנגליה מאוד שמחה, עם כל טקס ההכתרה שיסלח לי אלוהים, זה היה נראה לי כמו קרקס מדרנו. כן, בדיוק דיברנו על זה באייטם הקודם, כן, על כל אוסף התלבושות. בשלב מסוים, זה היה נראה לי פשוט, מה זה פתטי. כן, זה היה נראה כאילו צ'רלס רק רוצה ללכת לשנץ, לא, זה ככה, לא נעים לי לומר, אבל ככה זה היה... לא, אני אמרתי שלאחר מכן הוא הכניסו לו אינפוזיה, הוא היה חייב... כן, זה היה קצת מלחיץ. כן. טוב, אבל בוא נדבר על האירוויזיון. קצת מנותק מהמציאות, אבל לעומת זאת, יש שמח גדול בליברפול, יש אווירה של אירוויזיון של פעם, יש איזו תכונה, ובמיוחד באנגליה, כי האנגלים הם היו הראשונים שירדו קצת מהקטע של אירוויזיון בשנים מסוימות, והנה זה חוזר בגדול. ויש לנו נציגה, לדעתי יוצאת מן הכלל, מפני שזה שהיא תיכנס לגמר, אני חותם. רק אם חס וחלילה יקרה איזשהו אסון שלא נדע, חס וחלילה, אבל היא גם תתחרה למקומות הראשונים, מפני שהיא מאוד חזקה על הבמה. כן, זה שנועה פנומנלית אנחנו יודעים, אבל מה דעתך על השיר? תראי, אני כבר אין לי הרבה דעות על השירים של היום, מפני שהם הכל כל כך שונה, האירוויזיון כל כך שינה את הצורה שלו, מאז שהוא עבר... מאז הבנבים. כן, בתקופת הבנבים, אירוויזיון היה שייך לכולם, זאת אומרת, היה עוצר בכל מדינה. כיום זה שייך יותר למעריצי האירוויזיון של מיליונים, יש צפייה עצומה, אבל הם שינו את הסגנון, זה יותר פארטי, זה יותר מסיבה ענקית. כן, איך אתה מסביר את האבולוציה הזאת שעברה מאירוויזיון לאירוויזיון במרוץ את השנים? ברור, אני חושב שכל דבר מתפתח למשהו, הוא גם ימשיך להשתנות. אגב, זה חיובי בעיניך או שהיינו צריכים להישאר במודל הישן והמיושב יותר? אני חושב שאני לא יכול להביע דעה, מפני שיש דור חדש וזה חיובי לא. וזה מה שחשוב. ככה הוא אוהב את זה, ככה הוא מקבל את זה, ולדעתי השינויים יהיו, אפשר לדבר על דורות פה, ממש. כן. זה לא יאומן, את יודעת, ילדים שנולדו היום לא יודעים מה היה לפני 10 שנים, שלא נדבר לפני 45, אנחנו חוגגים 45 שנה ליבני בי. וואו, זה מחזיר אותך קצת לרגע הזכייה שלך? בוא ננסה ככה ביחד איתנו לחזור לימים האלו. אני נמצאים רגע הזכייה אם אני רוצה לא רוצה כל יום. כן? איך שאני יורד מהבית, תטיילי איתי יום אחד ותראי. זה לא קשור לשיר, זה קשור למומנט ש... אני חושב שיש געגוע... כל כך חזק, שזה באמת חסר לכל עם, לקונצנזוס, למדורת השבט, לתחושה של שייכות למשהו. היום אנחנו כל כך מפוזרים ומפולגים, אז אני חושב שהתדמית שלי יוצרת איזושהי תחושה של ביחד בזה, אלה הפידבקים שאני מקבל יום-יום, כל הזמן. אתה חושב שזה ייצב את מי שהפכת להיות אחר כך? מה זה? אני שואלת אם אתה מרגיש שזה ייצב אותך למי שהפכת להיות בהמשך? אני לא יודע, אני לא חושב לא, היה בזה, זה עלייה בקוצבה, היו דברים מופלאים, אבל היו גם משברים והרבה כאב, כשמשנים את חייך ב3 דקות בצורה פנומנלית, במיוחד בתקופה שלי, היום אנחנו כבר על המפה מזמן, כן. אבל אנחנו החלוצים שהבאנו את המהפך, אז זה דרך בעין שלמה, אבל אני חושב שגם באירוויזיון, וגם תמיד הייתי אני, אני הבאתי את עצמי לאירוויזיון. כן. האירוויזיון לא עשה אותי. כן. בגלל זה אולי הצלחנו כל כך. כן. כי כל הרעיון היה
מהמוח הקודח שלי. מדהים. יזהר, תודה רבה, ונאחל כמובן לנועה בהצלחה בחצי הגמר. ברור שנאחל לה, ויהיה לה הצלחה. דרך אגב, כן. רק תוספת קטנה. במילה אנחנו חייבים לסיים? יש לי תחושה שעם האירוויזיון או בלי האירוויזיון, היא תשחק אותה. אין לי ספק, היא כבר משחקת אותה. לילה טוב, כן. תודה.